שלום, כאן חנוך מסולו לימודי פוטושופ. מה שבעצם אני רוצה ללמד אתכם היום זה טריקים מאוד נחמדים של טקסט עם תמונה, ולטות, משהו מאוד מאוד יפה. כדאי לכם לצפות ולהישאר עד הסוף. מה שבעצם אני עושה, הולך בוחר פה את התמונה שלי, מפה אני גורר אותה לכאן. זה סרטון שיותר מתאים למתקדמים ולא למתחילים. ואני אומר לו כאן Edit ו-Free Transform. באתי לפה, מגדיל את זה קצת. עם שיפט, אחד החוקים בעיצוב גרפי, להגדיל תמונות בפרופורציות, אם לא, זה לא יפה וזה נראה ממש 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 לא טוב. הלאה, עשיתי פה את התמונה שלי ובוא נקליד כאן לימודים אונליין עם מורה פרטי. לימודים אונליין סולו. בוא נשאיר את זה ככה. וגמרתי להקליד, באתי לפה, הגדיל אותו קצת, קוטרול T, אני חוזר ואומר להגדיל כל דבר עם שיפט, תמיד תעזרו את העכבר קודם, לאחר מכן את השיפט. ו-Edit Free Transform או Control T, זה נמצא פה Edit Free Transform, אלה שיודעים איך להקליד, יש סרטונים קודמים, הקלדות, כל מה שאתם רוצים עשיתי. ואני בא לפה, הולך ללימודים אונליין, בא ל-T כאן, עומד על האזור הזה של הטקסט, בשכבה, ועושה כאן Control. מה שבעצם הוא עשה לי, הוא בחר לי את הטקסט. מפה נגמר הסיפור של הטקסט, זורק אותו לפח כדי שלא יתבלבלו. בסטטוס הזה אני עובר מכלי המוב לכלי הבחירה. רק לעבור עליו, לא לעשות שום דבר מעבר. לעבור, לא לכנס או לבחור כלום, רק להיות עליו. לאחר מכן אני נכנס לאחד מהאותיות שלי פה, עושה כאן מקש ימני ואומר לו Layer via Copy. מה שבעצם הוא עשה, הוא העתיק לי את התוכן הזה לשכבה נפרדת. אני סגרתי פה את העין שתוכלו לראות. אז בעצם יש פה את התמונה, יש פה את הלייר שנפתח, אני אקרא לו מועתק. סטידה בקליק על השכבה. לאחר מכן מה שאני עושה, זה לא משנה כבר עכשיו איזה כלי אתם תהיו, אני הולך פה ל-FX שלי. ה-FX נמצא בחלון ה-Layers שלי. מי שלא יודע איפה חלון ה-Layers נמצא, זה Windows, Layers, F7. אז אנחנו במועתק. מה שאני בעצם עושה, הולך ל-FX ובוחר פה Blending Option. פה יש לכם רשימה מלאה של אפקטים. מה שבעצם אני עושה פה, בוא נתחיל לשייט בכל האפקטים. איך אני נכנס לאפקט? Double click על האפקט. אני רוצה אפקט ראשון, דרופ שדו, ואני עושה פה קוטרול פלוס רק שתוכלו לראות את כל הדברים שיש כאן, ואנחנו מתחילים דאבל קליק על דרופ שדו, דיסטנס טיפה לא יותר מדי שזה יהיה מוצב יפה, קצת ספרד, טיפה סייז, וכבר הצלחנו לעשות הבלטה. בואו נלך עכשיו לעוד משהו נחמד, נלך לבבל והאמבוס, וגם איתו בעצם לבצע איזושהי הבלטה, ומה שיצא בעצם, את זה אנחנו קיבלנו, אתם יכולים לראות, הכל בעצם מובלט ישירות מהתמונה. הכל בעצם בולט ונחמד מהתמונה. בואו נעשה את זה עוד פעם. פעם אני אבחר משהו אחר. אני אלך ואני אעשה עיגול שבעצם אמור להיות בולט מהתמונה. אז לאן אנחנו נלך? לשכבת התמונה, Layer 1 שלנו, ממנה בעצם אני דולה את כל, את כל הפרטים. בשכבה של העיגול עושה פה מקש ימני ואומר לו Layer via Copy. הוא העתיק את עצמו, אתם יכולים לראות את זה פה, אני עושה פה דאבל קליק ונקרא לו מועתק ו-Enter. כשאני אליו, אני הולך ל-FX, זה למטה אצלכם בחלון השכבות, Blending Options, בלה בלה בלה, ורוצים איזשהו אפקט, עושים עליו דאבל קליק. דאבל קליק, אתם נכנסים לכל אפקט. אנחנו נכנס לדרופ שדו, נעשה קוטרול פלוס אחד שנוכל לראות. דרופ שדו, דאבל קליק. מתחילים כבר לראות סימנים וניצוצות של האפקט. טיפה, דיסטנס, טיפה, ספרד, לא להגזים, זה פשוט לא יפה. טיפה, ספרד, וטיפה, סייז. בעיצוב גרפי צריכים להיות מאוד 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 מינימליסטיים.
דרופ שדו, בוא נלך לבבל והאמבוס, דאבל קליק, ואפשר לבוא טיפה את זה, סייז, וטיפה סופטן כדי לרקח אותו, ובעצם מה שאנחנו רואים פה, שכל האזור הזה בעצם הובלט מהתמונה. אפשר לשדרג אותו עם איזשהו סטרוק, אני פשוט לא אוהב את כל הדברים, כל האפקטים האלה פשוט לא יפה, אבל אפשר מי שרוצה לתת לו גם סטרוק, להבליט, לעשות, אפשר לעשות מזה פאזלים ומיליון ואחד אלף דברים. אני אבטל את הסטרוק, אני אישית לא אוהב את זה, ואני אומר לו כאן אוקיי. וזה בעצם המטרה שלי הייתה ליצור הבלטה מהתמונה על ידי שתי אפקטים פשוטים. להרוויה קופי, אני זורק את זה, ואני זורק את זה, נעשה את זה עוד פעם בצורה פשוטה ומהירה, שתבינו. עיגול, מכה שמניע לתמונה, עיגול בחירה, להרוויה קופי, קוראים לזה שכבת מועתק, עומדים על שכבת המועתק, הולכים ל-FX, ופה בעצם אתם בוחרים איזה אפקט שאתם רוצים, אני בחרתי את הדרופ שדו, שבעצם יוצר את כל התחושה, ואני בחרתי גם את הבבל ואמבוס, שייתן לי בעצם עוד את ההבלטה הזאת של התמונה. אפשר גם להגיד לו אוקיי, אפשר לעמוד על זה ולעשות לו קוטרול T, ולסובב גם אותו. עד כאן חלוך בסולו לימודי פוטושופ אונליין, לימודים אחד על אחד, עם מורים פרטים שמתחברים עליכם למחשב, מסבירים לכם צעד אחרי צעד את כל רזי תוכנת פוטושופ, איך לעצב חשיבה, קונספט, והרבה דברים מעבר לכלים בלבד. שלכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, ובקרו אותנו באתר, בתחתית הסרטון יש לכם לינק להתראות, ביי ביי.